לי בחורה הביתה, ואתה עומד פה עם הקסדה המטומטמת הזאתי? אתה נראה ממש אידיוט. שלום, אני נועה זריצקי, נעים מאוד. מה נשמע? נעים מאוד. ועושה צחוק מהבן שלנו, ואני צריכה להירגע. אמא קשה עם זה שאתה הולכה. אמא זה משנה. אתה לעברת שלה. מה זה שרון? היא לא נכה? לא. מה לא? למה לא הכנת אותי? חשבתי שתיכנס פה מישהי מהמרכז שלך, אבל זאתי? אז למה מה הבעיה? היא לא בשבילך, זאת הבעיה. נו. תיכנסי לשם ותעיפי אותה. תחשפי את הכוונות שלה, אולי היא רוצה קצבה? רק מבין אותך. היה לו טוב בשבילו. וואו, קדימה! עצור! אחורה! עצור! אורחים, איפה העוגה שהייתה בתנור? יאללה, קדימה! ונבו פלזן, רועי גור ואליס אלקסלסי, דניאל חמלניק ויניב נגבקר.